שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה. היום אשתף אתכם בהכנת סבון בטכניקת אי-טרנספר, העברת חום מנוזל לשמנים. ככה השמנים נמסים מחום של הנוזל של סודה קאוסטית בעצם. טכניקה מאוד מתאימה לכמויות גדולות של סבון, כאשר אין אפשרות להמיס הרבה קילוגרמים של שמנים קשים וחמות בנפרד. מה שגם כן השתמשתי בטכניקת טיידר סטרייפ, שזה מזיגה של הרבה פסים על מנת לדמות את הפסים של נמר, וגם כן עבדתי ב-28% מים. אני בהחלט מרוצה מתוצאות של סבון שהתקבל בסופו של דבר ומתהליך עצמו, אז בואו נתחיל. בהכנת סבון בטכניקת אי-טרנספר, אתם רואים את המתכון עכשיו בצד שמאל של המסך. קודם כל לוקחים את השמנים הקשים ואת החמאות, בלי שום קשר למתכון, ושוקלים אותם בנפרד. חותכים לחתיכות כמה שיותר קטנות. במיוחד בחורף זה די קשה, אבל זה שווה את זה. כמו שאתם רואים עכשיו, אני שוקלת בנפרד את השמנים הנוזליים, ומוסיפה עליהם את התוספות. חימר לבן ושפולשה אלקולואידית. אני מאוד אוהבת את התוספות האלה בסבון, והדרך היחידה להוסיף אותם באופן אחיד לשיטת היט-טרנספר זה להוסיף אותם לשמנים נוזליים ולערבב אותם עם הבלנדר לתערובת אחידה. מים, אני שוקלת מים הפעם, לא קרח, ולתוך המים אני מוסיפה ישירות את הסוכר. קראתי באחד המאמרים שסוכר תורם לנוזליות של הסבון, של מסת הסבון, מלבד להקצפה, ומלח, מלח מוסיפים בשביל להקשות את הסבון. אם אין לכם סודיום לקטט, זה באמת אפשרות להוסיף ישירות למים. סודה קאוסטית אני שוקלת בנפרד, בכלי מיועד לכך. וכאשר אני רואה שמלח וסוכר נמסו לגמרי, אני מוסיפה בבת אחת כמעט לאט את הסודה קאוסטית למים. התערובת מתחממת לכמעט 100 מעלות, כי סוכר תורם לזה שתערובת מתחממת ממש ממש. והנה פה מוסיפים את המים החמים האלה עם סודה לתוך השמנים וחימות, במטרה להמיס אותם מהחום של כמעט 100 מעלות צלסיוס את השמנים. וחימות הם נמסים פשוט לבד, הטמפרטורה הזאת מתבזבזת על המסת השמנים וחימות. תוך כדי אני בודקת חום, הנה אפשר לראות שזה 52 מעלות צלסיוס כבר ירד, הטמפרטורה של תערובת הולכת ויורדת. עם כמה שפחות שמנים וחימות, ככה הטמפרטורה נמוכה יותר. הנה כבר הגעתי ל-49 מעלות צלסיוס. השמנים שלי הנוזליים בטמפרטורת החדר שזה 19 מעלות, ועכשיו אני פשוט מוסיפה אותם לתוך הסודה עם השמנים הקשים. התערובת שלי עכשיו הגיעה ל-41 מעלות, שזה טמפרטורה בהחלט אפשרית לעבודה. אני מתחילה לערבב עם הבלנדר שלא עובד בכלל, וזה הזמן להוסיף גם סודיום לקטט, אני לא יכולה בלי. תקשיבו לצליל. אני עובדת עם הבלנדר ממש מעט, בפולסים ממש קצרים. הטמפרטורה הגיעה ל-42 מעלות, ואני מחלקת את הסבון ל-4 חלקים, כי אני מתכננת לצבוע סבון ביחס של 15, 20, 20 ו-35 אחוז, שרוב הסבון 35 אחוז יהיה עם פחם פעיל שחור. אני מערבבת את התוספות שלי ישירות, לא משאירה אותם בגוש בסבון. חלק שני בתשריט הנאטו, בשמן חמניות, הוא מאוד מרוכז אצלי ודי ישן, והוא נותן צבע מאוד יפה. ואחר כך אני מוסיפה צינק אוקסיד, הרבבתי אותו עם המים, לרוב 99% לכלי מספר 3, ולכלי רביעי אני מוסיפה חימר כחול, יש לו אותו ממש קצת, זה חימר מיוחד, ואני שומעת אותו במיוחד לסבון הזה. הוא נותן צבע כחול ירוק יפה מאוד. תערובת שמנים אתרים שאני משתמשת היום, רובה זה וטיבר,
וזה ריח גברי כזה בתוספת של פלפל שחור. אני מחלקת בין החלקים הצפויים ומעבירה בלנדר מבהיר לכהה בין הצבעים בשביל לאחד את המסת הסבון עם הצבעים ועם השמנים היתרים. אפשר לראות שהסבון מאוד נוזלי וזה משמח אותי מאוד, כי מאוד חששתי בגלל האחוז הנמוך של המים במתכון שהוא התקשה מהר. עכשיו טייגר סטריפס, מה עושים? לאותו אמצע של הכלי מוזגים הלוך ושוב את הצבעים אחד על השני, ואז כל פס הבא דוחף את הקודם. משאירה אתכם דקה לראות את הטכניקה בביצוע. הסבון מאוד נוזלי ונוח למזיגה. תהנו. אפשר לראות שבסיום המזיגה השכבות כבר לא חודרות אחד לתוך השנייה. זה נובע גם מזה שסבון נהיה סמיך יותר לאט לאט, וגם מזה שאני מוזגת מגובה יחסית נמוך. אני לא יכולה להרים את הכלים כי אחרת אני פשוט אפגע במצלמה, אבל אם מרימים גבוה יותר אז השכבות חודרות אחד לשנייה יותר. מדי פעם אני מזיזה טיפה את התבנית בשביל שהסבון ירד ויצאו בועות אוויר. זהו, בסוף אני כבר מוזגת שכבה שחורה, כמעט אטומה, ועליה מתחילה לפזר שאריות של סבון בפסים. אני מתכננת את החלק העליון, את הטופ של הסבון, לקשט בסווירל טיואני. בשביל זה צריך פסים של צבעים, רצוי מנוגדים, קונטרסטים, ותכף תראו איך אני עושה את זה. זה בהחלט לא קשה ומוסיף מאוד לסבון, חוץ מזה שאפשר לנקות טוב טוב את הכלים בזכות הטכניקה הזאת. הנה תראו, יש לי פשוט שיפוד ואני מתחילה לעבור אותו לא בעומק גבוה, ממש בחצי סנטים, לא לתוך, אני לא חודרת לתוך הסבון ממש, עושה מין חטים הפוכים בעלייה ובירידה. ובסוף אני עושה מסגרת, מנקה את הדפנות של התבנית. תראו איזה יפה זה יוצא וזה כלום עבודה וממש מאפנט. אני אוהבת מאוד את המראה הזה ואני חושבת שהוא מוסיף. אני מכניסה סבון לתנור, אני עושה CPOP בגלל האחוז הנמוך של המים במתכון, אני מפחדת שיהיה לי ג'ל חלקי בסבון. עכשיו אחרי 24 שעות היה אפשר לחתוך את הסבון אפילו לפני, אני מוציאה אותו מהתבנית ומורידה פינות ישר מכל הבלוק בחלק העליון של הסבון. ואני מאוד מתרגשת לראות מה קיבלתי בפנים. הנה תקשיבו לצליל הזה. זאת המוזיקה של סבון בהתרגשות לקראת המראה שבא אחרי החיתוך. קיבלתי סבון מטורף ביופיו. חברים, זה פשוט עבר את כל הציפיות שלי והמראה הוא פשוט מדהים. הפסים דקים ומסורטטים, כאילו הם מכחולים הכי עדינים שיכולים להיות, ואני מרוצה מאוד ואני מרגישה שסבון מספיק רך בשביל להחתים אותו גם כן אחר כך. מצד אחד, מצד שני הוא מספיק קשה, הוא עבר את הג'ל בשביל לטפל בו ישירות, להוריד את הפינות. והנה עכשיו בזום אני יכולה להראות לכם את ההחתמה. אני לוקחת חותמת עם מעט אבקת מיקה ובבדיקה בלחיצה יוצאת החתמה מושלמת, אין מיושרת ממני. הנה קצת יותר מרחוק תראו, אני שמה את המיקה במין חתיכת מגבת נייר כזאת שהיא לא תתפזר לי על השולחן. החתמה מושלמת, סבון מושלם, ניחוח מושלם. אני יותר ממרוצה, במיוחד שניסיתי טכניקה חדשה בשבילי שנקראת heat transfer. בינתיים זהו, אם למדתם דבר או שתיים תנו לייק, ביי בינתיים.